אלו הם זיקוקי השמחה שהיו אמורים לפתוח את יום העצמאות הפלסטיני שמצוין ב-15 לנובמבר בכל שנה. אך העיתוי הלא צפוי עם הלווייתו של רמטכ"ל החמאס, שחוסל אמש בידי צה"ל, נתן משמעות אחרת לזיקוקים. זה מעניק באמת לציון יום העצמאות משמעות מאוד מאוד אקטואלית ודרמטית. אני מניח שרוב האירועים שהתרחשו בגדה יקושרו בצורה זאת או אחרת למה שמתרחש בעזה. השנה זה מגיע ברגעים קשים מאוד. אנחנו בהנהגת הרשות ואש"ף הייתה החלטה לצאת לאום ולבקש הכרה במדינה משקפת שמה. ולצערי הרב, מה שאנחנו רואים עכשיו, שיש החלטה מטעם המנהיגות הישראלית לצאת במלחמה כוללת. יום העצמאות הסמלי של הפלסטינים שהוכרז בשנת 1988 על ידי יאסר ערפאת קיבל לאחרונה חשיבות חסרת תקדים בקרב הפלסטינים. עם כוונתו של אבו מאזן לפנות לאום לקבלת מעמד מדינה משקיפה ולא חברה. בהחלטה שקיבלה אז המועצה הלאומית הפלסטינית שהתכנסה באלג'יר והכריזה על עצמאות פלסטינית. אז הם אפילו אישרו את הצהרת העצמאות הפלסטינית שניסח מחמוד דרוויש ושדומה להפליא להצהרת העצמאות של מדינת ישראל. בשנת 88 זכנו לברכה יאסר ערפאת שהקים מדינה פלסטינית על הגבול של 67 והתחיל ביום העצמאות שלנו זה ב-15-11-1988 בג'זאיר. ונהיה זה יום מסיבה לעם הפלסטיני שממתינים ליום הזה שיהיה מדינה פלסטינית על השטח קיימה. הסטודנטים הערבים באוניברסיטה העברית ציינו את האירוע הפלסטיני בדרך אחרת. בעצם מינות זעם כזאת של להפגין נגד כל מה שקורה בעזה, כל הפצצות בעזה. אנחנו ארגנו את ההפגנה הזאת נגד התקיפה על עזה, מה שקוראים לזה מבצע ההונאה. ומנגד הסטודנטים היהודים, גם הם הגיבו. אנחנו בעצם באנו להראות ולהגיב נגד החוצפה והצביעות הזאת, כן? אתם יכולים לראות פה שלטים פרי גאזה פרום חמאס, בעצם תומכים פה בארגון טרור והם צבועים וחצופים, ואנחנו בעצם רצינו לתת פה מענה ציוני הולם. החברה הפלסטינית הסועה בין הפתח לחמאס משתדלת לשדר סולידריות ואחדות לאומית בימים האלה, ובאשר לחגיגת העצמאות, זו נבליעה בתוך האירועים האחרונים.